ברוכים הבאים לאתגר 5. אני גלית, והיום אתם מוזמנים ללמוד על האינטגרל של הפונקציה 1 חלקי x. אז קדימה, מתחילים. למדנו כבר שהאינטגרל של x בחזקת r dx שווה ל-x בחזקת r ועוד 1 חלקי r ועוד 1 ועוד c. כאשר r הוא מספר שלם השונה ממינוס 1. עד כה לא ידענו מהי הפונקציה הקדומה של הפונקציה f של x שווה x בחזקת מינוס 1, או 1 חלקי x. אך כעת כמעט השלמנו את התמונה. לכאורה, אחת הפונקציות הקדומות של הפונקציה הזאת תהיה f גדולה של x שווה ללן x, כי הנגזרת של לן x היא 1 חלקי x. אבל קיימת הסתייגות קטנה בנוגע לתחום ההגדרה של הפונקציות. תחום ההגדרה של הפונקציה 1 חלקי x הוא x לא שווה ל-0. זהו תחום מפוצל, x קטן מ-0 או x גדול מ-0. תחום ההגדרה של הפונקציה f גדולה של x שווה ללן x הוא רק x גדול מ-0. כיצד נראה הגרף של הפונקציה 1 חלקי x? נתמקד קודם בתחום x גדול מ-0. בתחום הזה הפונקציה חיובית ויורדת. לכן הפונקציה הקדומה שלה צריכה להיות עולה וכאורה כלפי מטה. הפונקציה ln x מקיימת, הנגזרת של ln x שווה ל-1 חלקי x ועונה על הדרישות האלה. אם כך, נאמר שln x היא הפונקציה הקדומה של 1 חלקי x בתחום x גדול מ-0. כעת נתמקד בתחום x קטן מ-0. בתחום הזה הפונקציה שלילית ויורדת. לכן הפונקציה הקדומה שלה צריכה להיות יורדת וכאורה כלפי מטה. נרצה למצוא פונקציה הקשורה ללן x, שנגזרתה שווה ל-1 חלקי x, והיא מקיימת את הדרישות הללו. הפונקציה ln של מינוס x מוגדרת בקרן השלילית של ציר ה-x, יורדת וכאורה כלפי מטה. נמצא את נגזרתה. ln של מינוס x נגזרת שווה למינוס 1 חלקי מינוס x שווה ל-1 חלקי x. הפונקציה ln של מינוס x היא הפונקציה הקדומה ל-1 חלקי x בקרן השלילית של ציר ה-x. מכאן שהפונקציה הקדומה ל-1 חלקי x היא f גדולה של x שווה ל-ln x עבור x גדול מ-0 ולן של מינוס x עבור x קטן מ-0. ניתן לכתוב זאת כך. האינטגרל של 1 חלקי x dx שווה ללן של הערך המוחלט של x ועוד c. נוכל להכליל את הפתרון הזה ולהסיק מה הם האינטגרלים האלו. האינטגרל של u נגזרת x חלקי u של x dx הוא הלן של הערך המוחלט של u של x ועוד c. לדוגמה, האינטגרל של f של mx ועוד b dx זה f גדולה של mx ועוד b חלקי m ועוד c, כאשר f גדולה היא הפונקציה הקדומה של f קטנה של x. נשתמש בפתרון האינטגרל שהגענו אליו ונקבל. האינטגרל של 1 חלקי mx ועוד b dx שווה ללן של הערך המוחלט של m של mx ועוד b חלקי m ועוד c. נשתמש באינטגרלים שלמדנו למציאת שטחים. מצאו את השטח המוגבל בין גרף הפונקציה f של x שווה לשני x חלקי x בריבוע ועוד אחת, לבין הישר y שווה ל-x. נמצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה וגרף הישר. x שווה שני x חלקי x בריבוע ועוד אחת. נכפול את שני האגפים בביטוי x בריבוע ועוד אחת בתנאי שהוא שונה מ-0 ונקבל. x כפול בסוגריים x בריבוע ועוד 1 שווה 2x. נעביר אגפים ונקבל ש-x כפול בסוגריים x בריבוע פחות 1 שווה 0. לשוויון הזה יש 3 תוצאות אפשריות. x שווה 0, x שווה 1 ו-x שווה מינוס 1. אלו ערכי x שבהם הגרפים של הפונקציות נחתכים. ניתן לראות שהפונקציה f היא זוגית, ושהגרף שלה סימטרי ביחס לראשית הצירים. הישר y שווה ל-x גם הוא סימטרי ביחס לראשית הצירים.
אם כך ניתן לחשב את השטח המוגבל בין הגרפים, בתחום x גדול או שווה ל-0 וקטן או שווה ל-1, ולהכפיל אותו ב-2. s שווה 2s1 שווה לפעמיים האינטגרל של בסוגריים 2x חלקי x בריבוע ועוד 1 פחות x, בתחום שבין 0 ל-1. לפי הנוסחה שלנו, האינטגרל של הנגזרת של u של x חלקי u של x dx שווה ללן של הערך המוחלט של u של x ועוד c. לכן, האינטגרל של 2x חלקי x בריבוע ועוד 1 dx שווה ללן של הערך המוחלט של x בריבוע ועוד 1 ועוד c. שווה ללן של x בריבוע ועוד 1 ועוד c, כי x בריבוע ועוד 1 הוא ממילא מספר חיובי. עכשיו ניתן לחשב את השטח. s שווה ל-2s1 שווה לפעמיים האינטגרל מ-0 עד 1 של 2x חלקי x בריבוע ועוד 1 פחות x dx. זה שווה לפעמיים לן של x בריבוע ועוד 1 פחות x בריבוע חלקי 2 בין הגבולות 0 ל-1. שווה לפעמיים לן 2 פחות חצי. שווה ל-2 ל-2 פחות 1 שווה בערך 0.386. היום למדנו על אינטגרלים הקשורים לפונקציות מהסוג הזה. האינטגרל של u נגזרת x חלקי u של x dx. זה שווה ללן של הערך המוחלט של u של x ועוד c, כאשר c הוא קבוע כלשהו. התחלנו במציאת האינטגרל של 1 חלקי x, וגילינו שהוא שווה ללן של x בערך מוחלט ועוד c כלשהו. הכללנו את הפתרון למציאת אינטגרלים של פונקציות מהצורה, 1 חלקי mx ועוד b dx, זה שווה ללן של הערך המוחלט של mx ועוד b חלקי m ועוד קבוע c, והתנסינו בפתרון בעיה. אז מגיע לנו מזל טוב, הכרנו נוסחה חדשה לחישוב אינטגרלים. אז תנסו את זה בבית, להתראות!